יש. אמא של שם. נהיה למצלמה שלי. הביתה. איפה ג'ומולו? לא רואים את ג'ומולו. מה זה שם אבנים, זה עצים. כל הכנופיה של הטוויצ'י. וואו, אני הולך לפעול. הסרט הזה אנחנו עושים. אני המשיט, רז. פתיחת הבר. זה יוצג כל ערב. רז, המשיט, המשיט. אמא, אני מתגעגע. תן לי קונטרה יאק עם החבל. איתי, תראה איזה הפלגה. החיים שלך לא תהיה כזאת הפלגה. איפה איתי? תביא לי את המצלמה. נגמר הסרט, איתי. כל הכבוד שהגעת לפלחן, תאמין לי, אחלה יחידה. איתי, תבוא רק לעורב פעם באה. פלחן, כבוד. אני אוהב את חלום שלי איפה תהיה, איתי. גם אני אוהב אותך. גם אני אוהב אותך. אוהבים אותך.